פרופסור פייר זינגר, מנהל המחלקה לטיפול נמרץ כללי בבית חולים בלינסון. מאתמול אנחנו פה עובדים מאוד קשה, כי התקבלו בבית חולים בלינסון שני פצועים קשים מאוד אחרי אירוע ירי. קיבלנו חולה יותר מבוגר, רניגר, שנפצע בצורה אנושה במוח שלו מירי. כדור שפגע לו במוח בצורה קשה ביותר. למרות כל הטיפולים שאנחנו הענקנו לו, לצערנו, החולה הזה נפטר הבוקר מפצעיו. אנחנו באמת משתתפים בצער של המשפחה, משפחה יוצאת מן הכלל, חזקה, אבל שבורה. וצר לנו בכל הרגעים האלה, כאשר הם היו איתו כל הזמן, אנחנו ראינו עד כמה המשפחה הזאת חזקה. אנחנו גם קיבלנו חייל צעיר שקיבל כדור בצד הימין של הגוף שלו. הכדור הזה חדר לתוך האיברים שלו, הפנימיים, והניתוחים שהוא עבר הצליחו להציל את חייו, והצוות של המנתחים וגם כן הרנטגן הצליח לעצור את הדימום שכמעט היה הורג אותו. הוא התייצב והוא התקבל אלינו, וכרגע אנחנו מטפלים בו בצורה מאוד אינטנסיבית כדי לתקן את כל ההפרעות שקיימות בגוף אחרי אירוע כזה. לכן הוא עדיין מוגדר כקשה ועוד לא יצא מכלל סכנה. הוא יצטרך גם לעבור ניתוחים, וניתוח הראשון שהוא יעבור הוא מתוכנן לקרוב ודאי או הערב או מחר בבוקר. גם פה המשפחה מאוד חזקה, ומשפחה שנמצאת על ידו, נתמכת על ידי כולם, ואני חייב להודות שזה מרשים ביותר לראות כל עם ישראל שנמצא על יד הפצועים האלה ועל יד המשפחות. תודה רבה פרופסור.